מה אתה עושה במסע ומתן אם הצד השני מאיים לקום וללכת? איך את בונה את התוכנית האסטרטגית לארגון שלך? משבר שלא צפית פתאום פוקד את העולם. איך אתה מנהל את המשבר הזה? מנהלים מתמודדים עם אין סוף שאלות. לנו יש את הכלים ללמד אתכם איך לבנות את התשובות שמתאימות לכם. אם למדנו משהו בחודשים האחרונים מאז פרוץ משבר הקורונה, הוא שהחיים הם דינמיים ומפתיעים. ובכל רגע נתון, כל מה שהכרנו והיה כל כך ודאי, יכול בן רגע להשתנות, להפוך ללא רלוונטי ולנחלת העבר. להכין את הסטודנטים שלנו לעולם של תמורות ושינויים, לעולם שבו חשיבה יצירתית, יזמות, יצירת שיתופי פעולה ומנהיגות חיובית, אותנטית ואמיצה, מהווים מפתחות להצלחה. הסטודנטים שלי מספרים לי שכבר בטרמסטר הראשון הם מקבלים תובנות לשיפור הסביבה העסקית שלהם. כבר 25 שנה אנחנו עובדים על יצירת חוויית לימודים מיוחדת ומשמעותית עם המרצים הטובים בישראל. אנחנו מאמינים במה שאנחנו מלמדים, ומלמדים מתוך שליחות ועם רצון אמיתי ליצור שינוי משמעותי ולהביא ערך לסטודנטים שלנו. בואו נדבר עלייך ועליך, על הפיתוח שלך המקצועי והעסקי.